אני אריאל, בן 11.5 מנתניה. התחביבים שלי זה כדורסל, ואני נורא אוהב טריוויה, ואני אוהב ספורט. אני חושב שאני מתאים למסע הקיץ, מסיבה שאני יכול לעזור לבנים לנצח את הבנות, כי הפסדנו שנה שעברה, וזה לא היה כיף. אני טוב נורא בספורט, אני בן אדם ספורטיבי, אני בן אדם שאוהב לרוץ, ויש לי מלא אנרגיה. אני החסכתי פעם כסף למתנה לאבא שלי, שקניתי לו מהכסף שהשגתי, קניתי לו כאילו פרחים וקופסה של שוקולדים לאבא שלי ולאמא שלי, וזה הכסף של אחותי, שלי ושל אח שלי. זה חסכנו וקנינו להם את המתנה.